בסמיילסקר אנחנו שמים דגש על עיצוב החיוך ורואים את זה כאומנות. עם הזמן והניסיון למדנו שאפשר להפוך כל חיוך לחיוך כובש. הקליניקה שלנו היא רב תחומית. אנו עוסקים ברוב סוגי הטיפולים ברפואת שיניים, אך עיקר ההתמקדות שלנו הוא אסתטיקה דנטלית, הלבנות שיניים, יישור שיניים, ציפויים, שחזורים אסתטיים וכדומה. הלבנת השיניים שלנו מתבצעת בטיפול אחד בלבד, הליך פשוט וקוסמטי שבו אנו מורחים חומר לשיניים, ממתינים במשך זמן מסוים להעברת השן, על פעולת המריחה אנחנו חוזרים מספר פעמים עד לקבלת התוצאה הסופית. אנחנו משתמשים בחומר שנקרא פולר אופיס של חברת SDI, הנחשבת לאחת המובילות ביותר בעולם. החומר בעצם מכיל 35% היידרופרוקס פורמולה, שזה בעצם מי חמצן, החומר הפעיל. הלבנת השיניים היא תהליך פשוט שמספק תוצאות מהירות. אין פגיעה בשיניים בתהליך ההלבנה. איכות החומר וניסיון הרופא המטפל הם קריטיים להצלחת תהליך ולקבלת התוצאות הנדרשות. במקרה שהשיניים בריאות, ללא סתימות, ציפויים או כתרים בשיניים הקדמיות. כמובן שיש מקרים יוצאי דופן, עם הסתימות או הכתר בשיניים בצבע שהוא יחסית בהיר מיתר השיניים, ההלבנה כן יכולה לשפר את הגוון של כל השיניים הטבעיות ושל קו החיוך למרות קיומם של כתרים וסתימות. במקרים מסוימים אף נמליץ למטופל להחליף את השחזור לאחר ההלבנה כדי להתאימו בצורה מדויקת לאחר ההלבנה. אחד הטיפולים המבוקשים ביותר הוא הלבנת שיניים. כל אחד רוצה ולכל אחד מגיע חיוך מושלם. אם יתחשק לכם מראה שיניים לבנות ויפות, תזכרו שאצלנו מתבצעים מגוון טיפולים שגרמו לכם לחייך. נשמח לפגוש אתכם במרפאתנו.